לנו הרבה מזל טוב. לנטע ברזילאי. האם 2018 תהיה השנה שבה שוב תזכה ישראל באירוויזיון? לפני 40 שנה בדיוק זה היה יזהר כהן עם הבני בי. הבני בי אותו איזה בבת הבא. ולפני 20 שנה דנה אינטרנשיונל עם דיווה. שהפעם לפחות הסטטיסטיקה בצד שלנו. מי שהעול הזה מונח על כתפיה, היא נטע ברזילאי, שניצחה אמש בגמר הכוכב הבא לאירוויזיון. אני מאוד שמחה. אני מאוד שמחה שהבחירה בי היא גדולה יותר ממני. זה כאילו, זה לא בחרו בנטע, בחרו במשהו אחר. כשאנשים אוהבים אותי, אני רואה את כאילו, מה הצלחתי להביא לשולחן, שהוא כל כך מיוחד ואחר ולא היה עדיין, ושאנשים, זה שבר להם איזה משהו בראש. אני מרגישה שליחות מטורפת שעשיתי דבר כזה. ואולי תחרות האירוויזיון היא המקום המושלם למי שמעולם לא נכנסה לתוך תבניות ומסגרות. זה באמת המקום להשתגע בו, אבל אני חושבת שאנחנו כמדינה שלחנו הרבה פעמים באופן רציף דברים מאותו הגוון. אני רוצה להביא את המוסיקה שלי לכמה שיותר אוזניים ולכמה שיותר לבבות, ולהביא את הבשורה החדשה שלי. ברזילה הביאה לישראלי משהו בינלאומי, ומתכוונת להביא לאירופה משהו ישראלי מאוד. אני חושבת שבאופן כללי גם ישראל היא אומה חדשנית, שהיא חורטת על דגלה את החדשנות ואת את הדברים, יש המון בשורות מוזיקליות גם שיוצאים מישראל, גם בלקן ביטבוקס ואסף אבידן, וכל הדברים האלה שכאילו יצאו מפה. אני חושבת שלכיוונים האלה אני מכוונת. משהו שיש בו אופי מאוד ישראלי, שמכוון חוצה. החדשנות שלה באה לידי ביטוי לא רק בסגנון, אלא גם בכלי הנגינה שלה, הלופר. ואם זה עבד לאד שירן ו-Shape of You, שהיה השיר המושמע ביותר ב-2017, Oh, I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. אין סיבה שזה לא יעבוד גם לה. אז אולי אתה אד שירן הישראלית? לא נראה לי. אני לא חושבת שיש מקומות להשוואה, אבל אני מקווה להיות נטע. ומה זה אומר בדיוק להיות נטע? אני רואה סמלה עם לדים ואורות ונצנצים שמנגנת תוך כדי עם כפתורים, כאילו אני רואה כל מיני, אני רואה מופע אור קולי משוגע. עד חצי הגמר שיערך בשמונה במאי צפויה לה עוד עבודה רבה, ובינתיים היא משתדלת שלא לחשוב יותר מדי על הדוז פועה. אני חולמת, אבל אני במקום לחלום אני מעדיפה לעבוד קשה. כשאתה עובד קשה, דברים מגיעים מעצמם.